אני לא יודע איך להגיד לכם, אבל קודם כל אנחנו צריכים להגיד למדינה שתנהג בצורה טובה. אנחנו גם בן אדם, ואנחנו גם צריכים לחיות כמו שכל בן אדם אחר באיזה עולם. אז כמה אנשים שהלכו מפה, אנחנו לא יודעים, כן, אם זה אנשים אלה חיים, אם אלה אנשים שנרצחו בדרום סודן, או הלכו ללוב, ונרצחו בדאעש, אלה שבאו לרואנדה, אלה שהצליחו לבוא למדינת אירופה, קיבלו מעמד פליט. אז מעל 10 שנים פה, במדינת ישראל, רק פליט אחד מסודן. מעל 10 שנים, רק בן אדם אחד מוכר כפליט. ועוד 10 מאריתריה. כאילו, בסך הכל 11 בן אדם מעל 10 שנים.